מיה, מה את רוצה לאכול? מה את רוצה לאכול? קצי? צה. מיה, תגידי, קצי? צה. צה. את רוצה פסטה? פסטה. ואת רוצה גם קציצה? כן? לא? את רוצה בננה? אז תגידי בננה. איפה הבננה? שם? איפה היא? איפה הבננה? מיה, תגידי. מה מיה? מיה חמו? מיה מה את? חמו? מיה מתו? מיה, אוי מיה בורחה. ואיך מיה צוחקת? תגידי, מיה מצחיק? מיה מצחיק? כן. איזה חג היה עכשיו? חג חנוכה? כן. כל הכבוד! חנוכה. נכון? מיה. איך נובח כלב? על מה שקט. איך נובח כלב? רגע, תגידי, את רוצה קציצה? כן. את רוצה קציצה אחת או הרבה קציצה? תגידי, אני רוצה קציצה. תגידי. קציצה. איך קוראים לי? טוב, נשיקה. ביי ביי, תעשי ביי ביי. לא רוצה יותר. תגידי ביי ביי, אל תצלמי אותי יותר. ביי ביי. איפה פרפר? פרפר. בוא נעשה פה אליי פרפר נחמד. שב אצלי על כף היד. שב תנוח, אל תירא ותעוף. אוף. אל תירא ותעוף. אוף. איך עף הפרפר? איך הוא עף? תעוף, עף. פרפר, פה אליי, פרפר נחמד. את רוצה קציצה? אז תגידי, קציצה. ביי ביי.